Wie findest חלקים כי להשם מלוכה יש הרבה יותר, אגב הרבה יותר מה שאפילו הופיע כי להשם מלוכה, ונראה פה דברים יסודיים על המספר הזה 1920, איך הוא מופיע בכמה מקומות משמעותיים, ואחרי זה נראה את הטבלה המעניינת. אם כן, מה אנחנו מדברים כמובן על המספר הזה 1820, שהוא מספר מאוד משמעותי כמובן, כפי שאמרנו. עכשיו נראה שלב אחרי שלב דברים מעניינים שנמצאים בו. אם כן, דבר ראשון מאוד מאוד מעניין זה, כפי שנראה, 1820, שם השם פורש י' כו' כי נופיע בתורה בדיוק ב-1820 פעם. כן, 1820 פעם. נראה מה המספר האלה שלנו מסורים, מה היסוד שלו, ונראה דברים מדהימים שקשורים כמובן למספר. בכל זאת היסוד הראשון מאוד מעניין, שבדיוק 1820 פעם מופיע י' כו' כ', זה הכל בדוק כמובן, וברור שזה ככה זה, ואתה כי לשם המלוכה, כפי שאמרנו, זה המקור. עכשיו, מה הדבר המעניין הראשון, מה שאפשר להתייחס אליו, זה מה ש... מסו מאוד מעניין שבראשית לוקחים את המילה בראשית וכותבים בגימטריה במילוי, כלומר יש גימטריה מלאה בספר שלנו כמובן קבלה בשפות, הבינו את כל האפשרויות של גימטריות מלאות, צירופים, כל הדברים שכמובן קשורים לעניין של גימטריה, ספר ושאפשר להשיג אותם בחנויות או באתר שלנו glazerson.com. כל הגימטריה המלאה של בראשית, כמו בית, בית יוט, ריש, ריש יוט יושין, א' א' ל' ב' שין שין יוד נון, יוד יוד ודלת, א' ת' א' ו' ביחד מגיע ל-1820. ידוע שכל התורה נגמר מילה הראשונה של התורה, כן, נגון מבין, מבין, ידע, בעצם זה כמו ה-DNA, כמו ה-DNA שיש בו את כל האדם, כמובן, כל האדם לכל חלציו ופרטיו, למעשה גם בפסוק הראשון, בראשית, יש את ה-DNA, את הסדר של כל הבריאה, שבעצם התורה היא היסוד של התורה, של העולם, וזה שם השם, אפילו האמת שכל התורה כתוב, אז זה רשימות השם, כל השמות השם בורשים, זה י' כו' כי זה מופיע 1820 פעם. כן, זה ה-DNA, לכן כאן מופיע. האמת שבאמת גם מספר האותיות של הבריאה, קשור לשנות 20, גם המילים קשורים, כן. בכל זאת, מאוד מעניין שהשורש הוא בעצם מילה בראשית, גם הזוהר, כמובן רואה במילה בראשית הרבה רכיבים, צירופים, שמזמזים, מעמדים על העולם. כמו בראשית, ראש בית, אפשיר, שבת, גם היסודו של קיום העולם במילה בראשית. גם נראה לנו עשרה שלמה למילה בראשית,
כל הסודות שבאותיות עצמם של בראשית. בכל זאת, בגימטריה יש לנו את הסוד הזה של 1820, גימטריה מלאה. נמשיך הלאה ונראה, לגבי המספר 1820, יש לנו גם תופעה אחרת מעניינת, באמת זה חשוב מאוד לציין, כן, וזה ההופעה של הפסוק, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם בחודשי השנה, שלמעשה, על פי הגיון הפשוט, התורה הייתה צריכה להתחיל מהפסוק, אז כבר רש"י אומר, בכל זאת התורה פותחת בבראשית, אני אציין שפסוק זה הוא הפסוק ה-1820, כלומר 1820 פסוקים עד הפסוק הזה, יש איזה הסבר, ותכף נראה משהו מאוד מעניין במספר 1820, מה מסתתר פה, ואז נבין גם למה 1820 פסוקים עד החודש הזה לכם, מה יש ב-1820 פסוקים שיסודם סיפור הבריאה בראשית, כמובן נוח, אהבות, שבטים, וכמובן יש הסבר, כן, כאן גם תופעה מאוד מעניינת ש-1820 זה כפילות של כוח אדנות, כלומר כוח 28 כפול 65 אדנות זה 1820, מתי יגדל כוח השם, כוח השם, כלומר זה בדיוק היסוד של הבריאה, והרעיון שהוא 1820 הפסוקים למעשה עד החודש הזה לכם, פסוקים שמגלים את כוח השם בבריאה, באבות, בהיסטוריה, ובדיוק מה שרש"י אומר, היה צריך להתחיל החודש הזה המצווה הראשונה בכללית לעם ישראל, בכל זאת התחיל להריות וללמד את העולם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא ברא ונתן את התורה למי שרוצה לתת, כמובן לעם ישראל. וזה באמת מביא במדרש המילים כוח מעשיו יגיד לעמו, כוח מעשיו לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא יגיד בתורה את הכוח שלו, כוח מעשיו, לא יאומן, לכן כוח אדנות, אדנות המלכות כמובן, זה העניין של 1820 פסוקים דווקא, גם לא מקרה. ממשיכים הלאה, רואים גם משהו מעניין בכפילות, והכפילות הזאת היא כפילות גם מאוד מעניינת, כפי שאמרנו זה סוד גדול שנחשף על ידי הרב פנחס לוי, וכאן יש לנו פה משהו מאוד מעניין גם בכפילות, בעצם זה נקרא לזה יותר מספר מרובע, מי שיודע שיש עניין יסוד של מספרים שלוקחים את שם השם 26, בעצם זה הנסתר, כן, זה ראינו השם ואדנות, לוקחים את האדנות ושזה המלכות, ראינו כוח אדנות, ותכף נראה שזה גם סוד השם, גם סוד השם זה גם 1820 וכוח אדנות 1820, אז שלוקחים את המספרים מ-26, כלומר מוסיפים 26, 27, 28 וכולי, מגיעים ל-1820, כלומר עוד פעם מרמז על שילוב של כוח אדנות וסוד השם, כפי שנראה מיד בטבלה אחרת, שזה באמת 1820 זה גם סוד השם, כן, הנה רואים את זה פה, כפי שנראה גם בסוד שנחשב לידי רב הורוביץ, וכאן יש לנו את העניין המעניין ביותר, כפי שאמרנו 1820 פסוקים שזה כוח אדנות, וגם הגימטריה של סוד 70 כפול 26, כפי שאנחנו רואים פה סוד השם, סוד השם ליראה, פסוק מפורסם כמובן בתהילים פרק כ"ה ובריתו להודיע, והגימטריה של סוד 70 כפול 26 השם ב-1820, ופה גם יש רעיון מעניין למה 1820 פסוקים, ואת הרמב"ן אומר, הרמב"ן אומר באמת שאלה מפורסמת, למה, מה השאלה של רש"י, השאלה של רש"י שיצא להתחיל מהחודש הזה לכם, מה זה צריך להתחיל מהחודש הזה, צריך לדעת שהשם ברא את העולם, יש הרבה דברים לדעת, אומר הרמב"ן משהו מדהים, הוא אומר שבאמת הסיפור הפשוט בראשית זה לא אין לו שום משמעות, בגלל שכל היסוד
והסודו של העולם, הכל נמצא בתוך האותיות, בתוך הסיפור עצמו. כן, ככה שבאמת, וזה העניין, כלומר, השאלה היא באמת הלא להבין את הבריאה שהשם ברא את העולם, זה לא להבין מההסבר הפשוט, וזה רק אפשר להבין את זה סודות, ללמוד הסודות. אז למה זה נכתב השאלה? פשוט כדי לאופן כללי להגיד שהשם ברא את העולם, וכל ההיסטוריה עד החודש הזה לכם, עד הפסח, עד יציאת מצרים, שאז עם ישראל נבנה. כל משהו מדהים ביותר שרואים פה עוד פעם סוד השם 1820, סוד השם ליראיו, וכוח אדנות, כוח מעשיו, כוח השם שברא בעולם. כמו שרואים שיש פה משמעות גם למספרים, זה לא מקרי, וכפי שאמרנו, מה שאתם רואים פה אפילו גם בכל השם המנוחה הם מביאים עוד מקרים, פשוט לא הבאנו, זה קצת יותר מסובך, אבל יש עוד יותר, הרבה דברים יותר על המספר הזה, וגם אפילו מה שמאוד מדהים זה שיש מילים שמופיעות בדילוג של 1820 שיש להם משמעות ולימוד חשוב ביותר, ואחד מהם זה מה שאני אראה לכם עכשיו. אם כן, מה אנחנו רואים פה? גם טבלה מעניינת ביותר שבאמת מלמדת על העניין של הדברים האלה. אם כן, זה מה שאנחנו רואים פה. רואים פה את ההופעה של ישראל, כן, רואים פה ישראל, מופיע פה ישראל בדילוג של 1820. באמת, פה אנחנו לקחנו את החלק הזה, אבל נראה פה בצורה מלאה את הטבלה שזה 1820, אתם יכולים לראות פה 1820 אותיות מאות לו, כלומר הדילוג ישראל י' שין 1820, שין ר' 1820, ר' א' 1820, א' ל' 1820, מאות לאות. עכשיו לא יאומן שמופיע פה ממש קשר למשיח, הנה המשיח מופיע דילוג קטן, מופיע פה המשיח כפי שאמרנו, והמעניין ביותר זה שמופיע פה עוד משיח קצת גדול, אבל המעניין ביותר שזה מופיע בפסוקים שקשורים לגאולה, המגיע עלינו נגל, מה שבעל הטור אומר, אור חיים הקדוש אומר, דודו או בן דודו יגאלנו, ואיך כתוב דודו? בלי וב. בן דודו גם בלי וב, אומר גם בעל הטור, אור חיים הקדוש, שכל הסיפור הזה על עבד שנמכר, עבד יהודי שנמכר, מרמז, עבד עברי שנמכר, כמי שאתה מתבטאת, מרמז על עם ישראל כולו, ש... לצרינו עבר בגלויות, והאבל לאומות השתבד, וכמובן בסופו של דבר, עם ביאת הגאולה, עם ביאת המשיח, תהיה גאול גאול, יגלנו, כשברוך יגל אותו, ככה שלא יומן בדיוק הפסוק שמרמז על הגאולה האחרונה, אבל כמובן תנאי, כמו שמענו תמיד, ששבת ביום השביעי, מקרא קודש, כן? ותורה, שתורה ישמור, שעם ישראל שמר את התורה, אז בזכות זה יגאלו. מה שעוד מעניין פה, שפה מופיע השמות של בני קהת, וחתם סופר אומר, גם ספר שכתבנו, שמעון שמע על משמעות של שמות, אומר פה, באמת עם ישראל, שיגיע לגאולה שלמה, אז העולם יכיר בו, אבל בזכות מה? אמרם, הוא יהיה אמרם, ויצר, יביא צוהר אור לעולם, אבל מתי? כשהם יהיו חוברים, חברון, כשמחוברים, אז יביאו אור לעולם, ואז גם עוזיאל, אז יהיה להם את העוז להילחם עם האויבים שלהם. לא יאומן ב-1820, ממש מופיע הדברים האלה. עכשיו, מה שמאוד מעניין זה, שמופיע פה דילוג קטן של אי תו שין עין וב. אנחנו עכשיו בתו שין עין חת. אם כן, משהו, מי שיודע קצת על השיטות למניין העולם, לפי הסדר רבה, או לפי הסדר עולם רבה, כן, בעצם אנחנו עכשיו בתשע"ו. למה? יש שלוש שיטות. יש שיטה שמונה את העולם כמו שאנחנו למעשה, ממש מהשנה הראשונה שהעולם נברא, כ"ה אלול, עד תשרי, כבר נחשב שנה אחר כך, מבריאת העולם עוד שנה. ככה זה באמת כתוב בספרים, והמהלך מתאים לעיבור בראש שנה, וזה, לכן זה נהנה מזה.
צד שני, יש כאלה שמנוע הפסד הגאון אומר, אחרים באמת היה גם בזן הבית, זה התקופה שבאמת מנעו מבריאת האדם, כן, האדם, יסוד העולם, בשביל האדם, גם כבר נחשב שנה ראשונה, שנה שנייה למעשה, אבל שנה ראשונה, אם ניקח את הנקודה הזאת. שיטה שלישית זה סדר עולם הבא אומר, הוא אומר, לא, צריך ששנים מלאות לגמרי, אפילו אם לקח מאדם ראשון חסר כמה ימים, למשל אדם נברא כבר ביום שישי של הבריאה, לכן הוא אומר, לכן אנחנו למעשה עכשיו ב-576, נו, נקווה שזה, אנחנו עכשיו את בתאריך הזה, ואז נזכה לגאולה לשלמה, ממש לא יומן, שאם מספר של האותיות 1820, מספר הפילי, כן? מופיע גם עם ישראל כפי שצריך להיות אמרם, צריך להביא אור לעולם, צריך להתחבר, מחובר, וזה הכוח שלו. ומה שהגאולה בן דוד, או דוד, יגלנו, והתנאים עם השביעי, עם קדש של מקרא קודש, צערנו היום יותר ויותר, חילולי שבת יותר ויותר פוגעים בקדושה שבת, נו, לכן לא פלא שהמשיח קצת מתממה, הוא דופק בדלת ככה, הוא מדלה על הדלת ודופק עם הרבה הרבה טילים כנראה ולא עוזר. בכל זאת, זה המציאות. וככה שבאמת גאול יגאל, הבטחות כל כך ברורות מופיעים פה שהם יגאל אותנו, אבל הכי חשוב, רבותיי, את השבת לשמור את הקדושה, את הצניעות ואת הטהרה, ושמירת זרועה, תורה שמרה, זה מביא את הגאולה. אבל מפליא ביותר שתשע"ו לא מקרה, מופיע בדיוק פה. יש אולי איזה סיבה, באמת שהמניין הזה הולך לפי סדר עולם רבה, שגם זה לא פשוט, כן, הדברים שהוא אומר, ויש איזו משמעות לשנה הזאת. אם כן, ניתן השם ונראה פה בנבחין שקוראים בדברים השגחה ברורה, גוליה, אפשר אפילו כמיד מי שמתבונן בדברים, אז בשנה 20, ובדיוק הכפילות הזאת, חוץ מזה יש מילים אחרות, גם משיח, דברים אחרים שמופיעים בגילות של 1820 שיש ביום, גם משמעות מעניינת. נכון, אנחנו הבאנו לכם פה חלק, ולאפשר לגד חלק קטן, מהתופעה המעניינת. והדברים האלה צריכים לחזק את האמונה, כי כל העניין של דילוגים בתורה, קודם בתורה שהייתה התוכנה של הבריאה, רק כי בכן זה עובד רק בתורה שבכתב, כלומר רק ב5 חומשי תורה, לא בתנך, שזה היה בלו פריט, זה היה התוכנה של זה. וכפי שאמרנו, שלמה פישר מאוד מעודד איזה מכתב שהוא כתב, שזו הוכחה שתורה משמיים עשו ללוג לזה, לצחוק על זה, יחד עם זה רב שמעון זלמן אוירבך, ידוע לצה"ל, שאמר עודד דורון ויצנור לכתוב על זה, והרב משה אלברשטיין בצה"ל, שאמר לי שצריך לעשות הכל לפרסם את זה כמה שאפשר, הרב סילמן, כלומר, זה הוכחה שתורה מן השמיים, אבל רק צריך מידות טובות להכיר בזה, וצריך גם להתבוננות כמו שצריך, לא בדרך שטחית ולהשוות טבלאות אחרות שמוצאים בספרים אחרים שאין שום משמעות, רק מילה פה, מילה שם, אבל שום ספר בתנ״ך לא תמצאו תיאור ממש שלם ואקטואלי ובדיוק קשור לנושא, כמו שפה ישראל עם משיח, עם גאולה, עם אמרה וכולי, כמובן שדברים כאלה שלא מאופן לא תמצאו בשום ספר, ואותם מתנגדים, כמו שאומר דורון ויצטונג, ההתנגדות לקודים זה לא התנגדות מדעית, זה התנגדות פסיכולוגית, פשוט רוצים להראות, הנה הם השתמשו במילים לא נכונות, אבל כל זה כבר, יש אתר נפלא, כמו ביוטיוב בעצם, מופיע, אם תכתבו פרופסור ריפס חושף, תראו דברים שהוא ממש מראה בעליל, שלא שייך להגיד שבוחרים את המילים כפי שנוח להם, כי הכל מתאים לפי שמה שרש"י אומר. וגם דוקטור רוטנברג, שזה הטבלה שאנחנו משתמשים בה חזר בשובה בגלל התופעה של הדילוגים, כתב ספר באנגלית, הכל עומד הולי סרוס, מתייחס בעיקר להופעות של דילוגים בתורה, וזה באמת הוכחות ברורות שהתורה, מה היא הייתה, רק מי שעזר אומר, כן, הסתכל באורייתא ברא עלמא, ושהמדרש אומר ראשית, בתורה שנקרא ראשית, וידוע גון מבילה, סף הזה צניעות, אומר שכל פרט קטן ביותר, לא דווקא בני אדם אפילו, כל פרט ופרט נמצא בתוך הבריאה, שנמצא בבריאה או נמצא בתורה, שעל ידה באמת העולם נברא. כן, טבלה חשובה, משמעותית ביותר, וכמובן שצריך לחזק את האמונה שלנו,
ובזכות האמונה והתשובה, שמירת השבת, הקדושה, התורה, נזכן, כבר השנה הזאת, היתם שיניים רב, אמר לפי הסדר עולם רבה, שאנחנו נמצאים בו, נזכה כבר למשיח, לשלום, שלווה, וגאולה שלמה במהרה.